אדם שהוא כעסן כלפי אחרים, כלומר, למה עשית ככה? למה זה פה? למה זה שם? למה לא הולך כאן? למה לא הולך כאן? אם זה היה נגמר בזה, דיינו, בסדר. יש לך בעיה עם אחרים, אז אין לך הרבה חברים. יאללה, תשרוד, בסדר. אתה אפשר לחיות מה שנקרא, אבל הבעיה לא מסתיימת שם. הבעיה היא כשאתה כעסן, בסופו של דבר אתה גם כעסן כלפי עצמך. מה זאת אומרת כעסן כלפי עצמך? כשאתה עושה טעות, הקול הפנימי שלך, האויב הפנימי שיש לך בפנים, הקול הפנימי הזה בסופו של דבר גם צועק עליך. אתה לא תוכל, זה הסיבה שבאים חרדות לאדם. אתה רואה בן אדם נורמלי, אומר לך הרב, יש לי חרדות. אני מפחד מאנשים, אני מפחד מלצאת, אני מפחד מהמטוסים, אני מפחד מאוטובוס, אני מפחד ממעליות, אני מפחד שיקרה לי משהו. השורש של חרדות, השורש של כל הפחדים שיש לנו בעולם, זה הקול הפנימי, הטון הפנימי, כשהטון הזה הוא כעסן, כשהוא לא בריא, כשהוא קול לא נעים. כלומר, כשהטון דיבור שלך הוא גבוה מדי, הוא אגרסיבי מדי, בסופו של דבר, הטון הפנימי גם פוגע בעצמך, אתה תרד על עצמך. נניח ועשית טעות, כמו שכולנו עושים, נכון? יש פה בן אדם שלא עשה טעות? אנחנו בני אדם, כל בן אדם ודאי שיעשה טעות. אמרתי לכם, התורה מספרת על טעויות של מרים הנביאה. דחילק, אי אפשר להעלים לה את זה. עשתה טעות קטנטנה, אי אפשר להעלים את זה. משה רבנו עשה טעות קטנה. כותב את זה בתורה, וכל פרשת שבוע קוראים, פרשת שבוע קוראים את הטעות של משה רבנו. במקום לדבר לסלע, היכה את הסלע. למה הקדוש ברוך הוא מספר את הטעויות של הצדיקים הגדולים בתורה הקדושה? התשובה היא פשוטה, לא כדי לבזות אותה. ברור עולם אין לו עניין לבזות חלילה את הצדיקים. ללמד אותנו שגם הצדיקים הגדולים ביותר בעולם עושים טעויות. כשאני קורא את הפרשה של מרים, בעיניי הערך שלה לא יורד בכלום. כי למדתי שגם מרים הצדיקה, וזה בעצם מה שהשם מלמד אותי, היא עושה טעויות, קורה, אנחנו בני אדם. והקדוש ברוך הוא פרסם את זה ללמדך שמרים הנביאה מתה במיטת נשיקה, ללא צער אפילו קל שבקלים. היא זכתה להיות כל כזאת צדיקה שהקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו לקח את נשמתה, אף על פי שהיא עשתה טעות עם משה רבנו. מה אני לומד מזה? שטעויות זה חלק מהחיים, הכי חשוב זה לקום ולהמשיך הלאה.